בעזרת השם, ביום שני הקרוב, אנחנו עושים תיקון שנקרא תיקון לרווקים ורווקות. הרב מאוד דיבר חזק על הנקודה הזאת, שזה יסוד מאוד גדול בכל העניין של הגאולה, לעניין הזה של נישואים. הוא אמר, כל בית שמקימים, זה עוד דרך בבנייה של הגאולה. התיקון יערך על ידי 10 תלמידי חכמים, שאני מכיר אותם אישית, את רובם, אני מכיר אישית שברוך השם יושבים יום ולילה ולומדים תורה, חצות, לומדים קבלה וכן הלאה, תלמידי חכמים מאוד חשובים, והתיקון הזה זה תיקון מאוד מאוד חזק, התיקון הזה, ובפרט שלכל אורך הדרך הרב מלווה את זה בצורה מאוד מאוד חזקה, הוא בעצמו, ביוזמתו, הוא שולח לנו דיבורים והקלטות, שהוא מדבר על הדבר הזה, דיבר גם לא רק בהקלטות, הרב גם חיבר תפילה מיוחדת לכל מי שמשתתף בתיקון הזה, או גם לא בפועל משתתף, אבל רוצה לעשות את זה, אז הרב חיבר תפילה מיוחדת לדבר הזה. לכן כל מי שהוא בעצמו או אחרים, שאפשר לברר את הפרטים בקייל תהרוג, רק נספר שהשבוע התקשר מישהו למשרד, הוא אמר, לפני שבועיים נרשמתי, ככה הוא אמר לנו, נרשמתי אחרי הרבה זמן של התעכבות בשידוכים, הוא אמר, ברוך השם כבר התארסתי, ככה אמר לנו. אז הדברים פועלים מאוד מאוד חזק, ולכן כל מי שיודע, אם זה אדם על עצמו, מכיר משפחה, חברים, שצריכים את זה, אז מאוד מאוד מומלץ הדבר הזה. ההבטחה הנדירה של מורנו הרב אליעזר ברלנד שליטה למציאת זיווג לכל הרווקים והרווקות, בתפילה שתתקיים ביום הקדוש והנורא, היסוד שביסוד. ביום ב' חפיו בייר הבא עלינו לטובה, על ידי הרב עופר ארז שליטה ומניין של תלמידי חכמים מקובלים. כל המשתתף בתיקון זה יקבל תפילה שכתב מורנו הרב שליטה במיוחד לתיקון הזה, בכדי שיגידו אותה בשעת הרצון. כל השמות של כל המשתתפים בתיקון יועברו ישירות למורנו הרב שליטה לתפילה ולברכה. שימו כעת את דברי מורנו הרב שליטה בהקלטה נדירה לפני מספר ימים. התיקון של יסוד שביסוד רווקים ורווקות, שכשהגאולה מתעכבת בגלל שהשידוכים לא מתבצעים, ובגלל שהשידוכים לא יודעים איך להתקרב אחד לשני, איך למצוא זה את זו וזו את זה, ולכן הם מתעכבת כל הגאולה, ומשיח מתעכב, כאילו לא יבוא משיח, עד שישו כמו שושי בגוף. וכל זוג יכול להביא 10 ילדים ו-20 ילדים, כל אופן שידוכים מתעכבים, זה עיכוב הגאולה. אז יש אינטיפאדות, יש רציחות, הכל אולי שידוכים שמתעכבים. הרצוני שאמר שכל הגדול של עם ישראל זה היה מילה לשידוכים שמתעכבים. ולכן הדבר הראשון זה לחבר שידוכים, לדבק זיווגים, לעזור לאחד נמצאות השני, שזה המצווה הראשונה לפני כל המצוות. וזה נמצוא את הנפש. וכל מי שמזווג זיווג, אפילו בלבית מקדש. כל זיווג שאנחנו מזווגים אותם, ומשטחים אותם, ומקווים אחד לשני, אז ממש בנינו את בית המקדש שפשוטו. כל ישראל זה בונים בית מקדש חדש, בית מקדש שדקוב שלנו את הקולות של השם, ובין שני הקובעים, כל אחד פעם זה קלה, כל יש אישה, ששני הקובעים שמשם שומעים את כל השם, וכל אלה שמדווגים זיווגים ועוסקים בזה במסור נבש, יזכו לשמוע את כל השם כמו שרבנו בני שני הקרובים. ונשים לתרום 1,000 שקל, לעמותת קייל תהרוג, שעל ידי זה, שעל ידי זה להביא את הגאולה לעם ישראל, כי לא יבוא משיח את שכנות שלו שבגוף. כל הזוגות שמתעכבים, זה יקבור מלך המשיח, וכל זוג יכול להביא את כל מלך המשיח. צדיקים וצדיקות, רווקים ורווקות, קדושי עליון, מתעכב זיווגם עקב סיבות בלתי מודעות, בלתי מובנות, ו-1,000 שקל ימתיקו את הכל. כשכל רווק ורווקה ייתנו כל אחד 1,000 שקל, יוזיקו כל הגזרות וכל העיכובים וכל המסכים ייפלו, כל המחצות יתבטלו, כל אחד נמצא את בת זוגו וכל אחד נמצא את בן זוגה כרף עין, כמו רבקה ואליעזר עבד אברהם, שאף אליו קצת לדרך, ויצא יצא את עיניו ויעל נגמלים באים,
רק גמלים באים כבשת הדרך, שכל אחד יתקל כבשת הדרך, יפתור את בן זוגו, בדבר זוגו, כערף עין, ללא שום מניעות או שום עיכובים, פשוט אלף שקל צדקה שכל אחד ייתן מיד תוך, עד סוף השבוע. שם עמכם. לפרטים ולהרשמה חייגו 02-650-2929 02-650-2929 שלוחה אחת. בשורות טובות.